קהל נכבד, סוף סוף הגיע רגע ההכרעה של הערב. הרגע לא כולנו חיכינו. הרקדניות שלנו מאחורי הקלעים מתרגשות ומחכות רק לכם שתצביעו עבור הרקדנית המועדפת עליכם. לנטה סמסו את הספרה 1, לנועם סמסו 2, לצמד השיריות סמסו 3, למאיה סמסו 4, לדניאל, נועה וקמיל סמסו 5, לסיוון סמסו 6. אז הכינו את הטלפונים, אנחנו מתחילים. גם אני רוצה לדפוק שמחת חיים ברמקולים של אוטו עם כבוד. גם אני רוצה לחטוף, לאכול, לטרוף, לזלול, להקיא את הכל, לרמוס את כל מי שעומד בדרכי, לעמוד על שלי בלי ליפול. גם אני רוצה פתח קטן שפותח דלתות וסוגר עניין, אני רוצה לשלם במזומן מתחת לשולחן לאיזה עבד נאמן פוזלמן. גם אני רוצה לשלוף מה שעבור, לצחוק בביטול, להגיד בזלזול, קניתי, מכרתי, פתחתי, סגרתי, קיבלתי, יריתי, פגעתי בול. גם אני רוצה שכתבו עליי בספורט, ברכילות, בחדשות, שיפיצו שמועות, שמות, שקרים, סקנדלים ובושות. גם אני רוצה לכתוב רומן אוטוביוגרפי, חינוכי וחושפני, לחפש אותי, למצוא את עצמי, להגיד אני, זה אני, זה אני. אני רוצה הכי גדול